הריקוד טיקו טיקו בקצב צ'ה צ'ה צ'או ובארצות הברית, כשיש לנו שבעה בתים והרעיון הוא צעד צעד וצ'ה צ'ה צ'ה בווריאציות שונות. פעם אחת בריקוד בחלק השני אנחנו רוקדים ברגליים תואמות, שמאל, כל השאר רגליים נגדיות. אנחנו מתחילים את החלק הראשון ברגליים חיצוניות, בין בשמאל בת בימין, צעד קדימה ולאחור נדנדה וצעד לאחור. קדימה שתיים, צ'ה צ'ה צ'ה, אחורה שתיים, צ'ה צ'ה צ'ה. הבן ממשיך אותו דבר בדיוק פעם שנייה, כשהבת עושה פעם אחת, אני אראה את הצד של הבת, ימין, שמאל, צ'ה צ'ה צ'ה, היא עוקפת את הבן נגד כיוון השעון, ובארבעה צעדים היא נעמדת אחרי הבן עם אחיזה גבוהה. עוד פעם, אנחנו נעשה את זה עכשיו ביחד. קדימה, אחורה, צ'ה צ'ה צ'ה, פנימית, צ'ה צ'ה צ'ה. הבן ממשיך, הבת ארבעה צעדים, נעמדת אחרי הבן, ששנינו עומדים בחלק השני על רגל ימין, והחלק השני הוא ברגליים תואמות, ברגליים שמאליות. סיכול בת מאחורי הבן, מאחורי הבן, מאחורי הבן, מאחורי הבן. סיכול חזור, צ'ה צ'ה צ'ה, סיכול חזור, פעמיים, זהו כל החלק השני, תואמות. בחלק השלישי, הבת חוזרת למקום המוצא, תוך כדי סיבוב, נגד כיוון השעון, הבן עושה צעד צעד במקום צ'ה צ'ה צ'ה. הבת עושה ארבעה צעדים את הסיבוב הזה, ואז חוזרים למעשה לרגליים הנגדיות. שוב, סיכול חזור צ'ה צ'ה צ'ה, סיכול חזור פעמיים, זהו כל החלק השני. ובחלק השלישי מתחילים צ'ה צ'ה צ'ה, הבן צעד צעד צ'ה צ'ה צ'ה, והבת ארבעה צעדים נעמדת עם הפנים אל הבן. נעשה מהתחלה, בואו נעשה את שלושת החלקים האלה מהתחלה. קדימה, אחורה, צ'ה צ'ה צ'ה, אחורה, קדימה, צ'ה צ'ה צ'ה. הבת עוקפת את הבן, וחלק שני ברגליים תואמות, פעמיים, ואחת, שתיים, צ'ה צ'ה צ'ה. אנחנו נמדים, כשהבן עומד על שמאל, בת על ימין, מתחילים עכשיו את החלק השלישי. אל הבת, אל הבן, צ'ה צ'ה צ'ה, הפוך, ופעם שלישית נמדים. לכיוון ההתקדמות, כתפיים למרכז המעגל, אנחנו מוכנים לחלק הרביעי. שני צעדים, בצ'ה צ'ה צ'ה, חצי סיבוב. עם כיוון השעון, צ'ה צ'ה צ'ה. אנחנו נמדים עם הגב לכיוון ההתקדמות, לכיוון ההליכה. אחורה שתיים, צ'ה צ'ה צ'ה, משלימים סיבוב ראשון מלא. ארבע פעמים, כל פעם חצי סיבוב. צעד צעד צ'ה צ'ה צ'ה, לאחור לאחור, צ'ה צ'ה צ'ה. חוזר. צ'ה צ'ה צ'ה, לאחור, צ'ה צ'ה צ'ה, נעמדים פנים אל פנים, גב הבן למרכז המעגל בחלק החמישי. בן, שמאל קדימה, בת ימין לאחורה, צ'ה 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 למרכז. לאחור הפוך, בפעם השנייה בן, שמאל קדימה ציר, עושה סיבוב, ועכשיו הבת עושה בדיוק ימינה, חוזר אותו דבר, שמאל, צ'ה צ'ה צ'ה, בנות, בפעם הרביעית, רגיל כמו בפעם הראשונה, לא עושים שום דבר, אלא צעד צעד צ'ה צ'ה צ'ה. ידיים, כפיפה, על כמה מעגל, גב הבן למרכז, חוזר, צ'ה צ'ה צ'ה, סיבוב דרך כתף שמאל, שמאל, שתיים, צ'ה צ'ה צ'ה, ואנחנו מתחילים את החלק האחרון, גב אל גב, צ'ה צ'ה צ'ה, גב אל גב, צ'ה צ'ה צ'ה, פעם שלישית, צ'ה צ'ה צ'ה, סיבוב בין ימינה ועד שמאלה, צ'ה צ'ה צ'ה, וכל הריקוד ברגליים חיצוניות מתחיל מהתחלה, טיקו טיקו, ארצות הברית, בבקשה.